שדרות בפוסט-טראומה, לא שמראות כאלה הם בלתי אפשריים כאן, ובכל זאת מזמן לא נראה בעיר מתח רקטות כזה שהיה אתמול, שהסתיים בפגיעה ישירה בבית ובפציעתם של ארבעה בני משפחה. פתאום נפל קסם בחצר של הבית, בלי שום מטרה, לא צבע אדום, הגברים התנפץ כולו, והילדים שלי ובעלי ישבו בסלון. והם חטפו כמעט את כל הרסיסים. היה בום. ואז זה כאילו חושך, ואז הכל קרה. הבנת מיד? לא. מתי כן הבנת? שהתחלו לצעוק. ההורים אהרון וריימונד והבנות אגם ואושר מאושפזים עדיין בבית החולים ברזילאי, סובלים מפגיעות רסיסים בפניהם ובגופם, וטרם ראו את ההריסות האלה שהיו ביתם. מיד התקשרתי למשטרה כדי לעדכן, ראיתי שהילדים, הבנות בבית השני פצועות, הבעל פצוע, האישה הייתה בהתקף חרדה. אני לא חשב לא על המכה הזאת, אבל ברוך השם, גם הם קיבלו את המכה, אלוהים ירפא אותה. ברוב היישובים הורו היום לקיים פעילויות חינוך רק במרחבים מוגנים או בקרבתם, ומוקדי עדכון יפתחו לתושבים להסברים על מה שראו אתמול. מה זה אבא? תראה לי. זה הראש של החץ, הטיל המיירץ, שהפיל קסם מעל נרצחק. אבל הוראת פיקוד העורף לשוב לשגרה במערב הנגב החזירה לבסוף לשגרה גם את המרכזים המסחריים. אנחנו לא בורחים. שחמאס יברח. לעומת זאת, הבשורה על הפסקת האש לא התקבלה כאן בשמחה. לא בונה על זה. לא בונה על שקט, לא בונה על זה שחמאס מורתע. התחילה הסלמה, לדעתי צריך לחסל את ההנהגה שלהם. את יחיא סינואר, למחוק אותו. גם עם איתת בית החולים חשוב היה לאהרון בוכריס להצטרף למסר הזה. אני לא מאמין שתהיה הפסקת אש. אני מאמין שהנכדים שלי ושלך עוד ימשיכו לזה. בני משפחת בוכריס צפויים להשתחרר לביתם בימים הקרובים כדי להתחיל לשקם אותו. כאן בסדרות ובעוטף בכלל, בין אם מרוצים מהפסקת האש ובין אם לא, נהנים מהשגרה אבל גם נערכים להפרתה.